אחרי הצבא, ישבתי בחוף הים ושמעתי שתי בחורות מדברות על בשפחי המדיטציה הטרנסצנדנטלית, וסקרן אותי והלכתי ללמוד. מה המדיטציה עשתה לי? אני מרגיש הרבה יותר שקט, אני מרגיש שאני צולל לאיזשהו מין מקום כזה, רגוע ושקט, ללא מחשבות, וכשאני יוצא מהמדיטציה אני מרגיש הרבה יותר ערני, מרגיש מלאות וסיפוק עצמי. את כל שנות הלימודים עברתי בהצלחה ובלי מאמץ גדול, למרות שלמדתי לימודים די מתוחים וקשים של ראיית חשבון. אני מרגיש מלאות וסיפוק בעבודה, ואני מרגיש הרבה יותר ממוקד, ערני, ויש לי יכולת הבחנה וניתוח אנליטי מאוד מאוד גבוהים, שאני מייחס את זה למדיטציה הטרנסצנדנטלית. יש עוד דבר שאני מייחס למדיטציה, זה היכולת לראות את הצד השני, להרגיש ולהבין מה הצד השני רוצה, ולהבין שאנחנו כולנו אנשים. והיכולת הזאת לאהוב אנשים זה משהו שאני גם כן שהתפתח אצלי, ואני מייחס אותו למדיטציה הטרנסצנדנטלית.